יש לנו שתי הרצאות מעניינות ומסקרנות. קודם כל אני אציג את דוקטור אבי אלקיים. דוקטור אבי אלקיים הוא מנהל מרכז מוסאיוף לחקר הקבלה באוניברסיטת בר-אילן, ובנוסף לכך הוא לא עוסק רק בקבלה, אלא בעיקר בשבתאות וגם במגעים בין השבתאות לצופיות או לסופיות או למיסטיקה האסלאמית, תמיד יש לו מבט מאוד מעניין לדברים האלה, כי בניגוד לחוקרים שמסתכלים מבחוץ, הוא מנסה להסתכל גם מבפנים וגם מבחוץ. אז הבוקר נשמע מפיו הרצאה על השוטה המוחלט, הביוגרפיה המשיחית של שבתאי צבי. בבקשה. בוקר טוב. ראשית אני מבקש להודות לפרופסור תמר אלכסנדר על ההזמנה לכנס, וגם על עצם קיומו של הכנס, שהוא בעיניי חשוב ביותר, לא רק בתולדותיה של המשיחיות היהודית, אלא גם של המיסטיקה היהודית, של המיסטיקה העולמית. אנחנו עוסקים כאן באחת התופעות המרתקות ביותר, הייתי אומר, במין האנושי אפילו, הייתי אומר. והדמות שאני מבקש לעסוק בה היא הדמות של המשיח שבתאי צבי, ושמחתי גם לשמוע את ידידי פרופסור יום טוב עשי שכינה אותו משיח ולא משיח שקר. זאת אומרת, כבר פה, כבר בפתיח של הדברים, אני לא אקבל את העמדה של ההיסטוריונים של עידן הנאורות וההשכלה, בראשם ההיסטוריון היהודי היינריש גרץ בספרו גשישטה דר יודן, ההיסטוריה של היהודים, ששפך חמת זעמו על המיסטיסיזם והמשיחיות הפראית של שבתאי צבי ותנועתו, וגם אני לא אקבל את העמדה של האורתודוקסיה שתקפה מצד שני את שבתאי צבי וראתה בו איש נבזה ונקלה. אלא אני אדבר על שבתאי צבי בנועם מילים ובשיר והילולים. זה הזווית החדשה שאותה אני מבקש להציג בפניכם. במובן זה גם אני לא אלך בעקבותיו של גרשום שולן, גדול ההיסטוריונים של השבתאות בדור הקודם, שכתב את המונוגרפיה החשובה ביותר ב-1957 על שבתאי צבי. וכמובן אני ממליץ לכם לקרוא, כן, גם כתובה יפה, הספר הזה. ומדוע אינני מקבל את התזה העיקרית של גרשום שולן? משום שגרשום שולן תפס את שבתאי צבי כחולה מאני דיפרסיבי, ובכן ההיסטוריון, או גדול ההיסטוריונים של האסכולה הירושלמית, הפך להיות פסיכיאטר, הושיב את שבתאי צבי על המיטה ואפיין אותו, ולא קיבל בכלל לשום להיות פסיכיאטר, לא קיבל באף אחד, והבחן אותו על פי ספר שמצאתי אותו בקמפוס של בית החולים בהדסה, עותק יחידי בארץ, מ-1924, שחוקר של פסיכיאטר גרמני, כן, ששבתאי צבי הוא חולה מאני דיפרסיבי. אז כלומר, גם על התזה הזאת אני חולק עליה, וככה למעשה בעמוד 90 או בעמוד 100 של הספר, הוריד גרשום שלום את שבתאי צבי מהבמה, ולמעשה, משום שהוראה בו חולה מאני דיפרסיבי, ולמעשה רוב הספר עוסק בעולמו של הנביא השבתאי, של האידיאולוג, של התיאולוג, של המיתולוג, הלא הוא אברהם, נתן, בנימין, בן אלישע, אשכנזי, המכונה נתן העזתי. אז לו הייתי מוציא את הספר הזה היום, הייתי מוחק את המילה שבתאי צבי וקורא לזה נתן העזתי והתנועה שבתאי בימי חייו. משום ששבתאי צבי, כן, מעבר לזה שהוא עורר, הוא למעשה חולה שיש לאשפז אותו או לתת לו כדורים של חולה מאני דיפרסיבי. אז לכן אמרתי פרוזק או ליתיום או דברים מהסוג הזה. אני שוחחתי על מי שנותנים ליתיום כנגד את זה. ובכן,
אם כן, זה לא הכיוון שלי, כן? במובן הזה, אני חולק גם על ההיסטוריוגרפיה של תנועת ההשכלה, אם כן, וגם על ההיסטוריוגרפיה של הרומנטיקה, שבעולם היהודי, מעלייתה של הרומנטיקה ושל ההיסטוריוגרפיה הציונית, כן, שבראשם זה גרשום שלום, ואני מעריך שמורי פרופסור יעקב ברנאי יעריך בסוגיה הזאת, ולכן אני לא אכנס פה לפרטים. ובכן, מי היה שבתאי צבי? ואני אומר לכם, כפי שהזכיר פה ידידי דוקטור אליעזר פפו, אני עוסק בזה שנים רבות, והדמות הזאת היא חידה בעיניי. ואני לא מתכוון לפתור את החידה הזאת. יש בדמות הזאת סוד, והסוד הזה לא מפוענח. וספק אם הוא יהיה מפוענח. לא כל דבר יש לפענח אותו. נכון הוא שההבדל בין התרבות המערבית לתרבות המזרח אסיאטית, שאצלנו יש ניסיון לפתור את החידה. ואני למדתי מתורת הקוראן של הזן בודהיזם, שחידה מביאה אותך להערה. אתה לא פותר את החידה, אלא עצם ההשתקעות בתוך הפרדוקס, וכאן יש לנו פרדוקס, לכן אני מזדהה עם המוטו של גרשום שונל לספרו, כן, שהוא אומר כך, ואני אקרא לכם, הוא מצטט את הפילוסוף דיליטאי, והוא אומר, הפרדוקס הוא מסימני האמת. ההסכמה הכללית לעולם אינה בגוף האמת, אלא מבחינת משקע של הבנה למחצה, הנתפסת להכללות. משקע שיחסו אל האמת כיחס עדי הגופרית אל הברק שנשתיירו ממנו. ובכן, שבתאי צבי הוא הברק שעלה בשמי העולם, ויש פה פרדוקס בדמות הזאת, ואני אשאיר את הדמות הזאת בפרדוקס ולא הולך לפענח אותה. יש בה סוד. בסוד הזה לא מופענח. הסוד הזה צריך לזרוק אותנו למצב תודעה גבוה יותר, להערה גבוהה יותר, ובמובן העמוק ביותר, שבתאי צבי, לצערי, בפתיח דיברו יותר על ההחזרה משבתאי צבי. אבל לא לשכוח, נכון שמצד אחד הוא הביא קיפאון, אבל מצד שני, כפי שעולה בספרו האחרון של פרופסור שמואל פיינר, שעוסק בשורשי החילון של העם היהודי, שבתאי צבי גם חולל את המהפכה שהובילה לחילונו של העם היהודי, כפי שעולה במחקרים האחרונים. אז אם יש כאן דמות שהיא פרדוקס, מורכבת ביותר, ואין פה, אי אפשר לתפוס אותה לצד זה או לצד אחר. אז אני אשאיר אותה בפרדוקס שלה, ואני אתחיל נצא למסע, כן, להתבוננות בדמות הזאת המרתקת ביותר, ובכן זה המאה ה-17, ואנחנו עכשיו ממריאים, כן, לעיר איזמיר, ששם למעשה נולד שבתאי צבי. אז נכון שהכנס הזה הוא כנס של התרבות הלדינו והספרדית, אבל שבתאי צבי, מה לעשות, לא היה ספרדי. וגם לא היה אשכנזי. אולי זו הסיבה שהוא מתקבל, הוא היה יהודי רומניוטי. כן, היה צאצאם של היוונים שחיו בביזנטיון שנים רבות, המשפחה שלו הגרה מחצי הפילופונזיס לאיזמיר כאשר עלתה לגדולה. כך למעשה, אבל הוא למעשה חונך, והוא גדל בתוך הקהילה הספרדית באיזמיר, ושם הוא למד את הלדינו, וזה גם השפה שבה הוא כתב, כן, אני לא מתכחש לזה, אבל בסופו של דבר הוא יהודי רומניוטי, כפי שיושב לצידי פרופסור יעקב ברנאי הראה, שהשם צבי זה שמות של משפחה רומניוטיות, ואף אני זכיתי, הגיע לכתב יד נדיר, כן, שזיהיתי אותו כספר הזוהר של שבתאי צבי. לכן, התמונה שאתם רואים כאן, את שבתאי צבי מצביע על ספר, זה לא על התנ"ך כפי שחשבו הרבה אנשים, זה ספר הזוהר. וספר הזוהר, לצערי, לאחר שזיהית אותו כספרו של שבתאי צבי, מדינת ישראל, המדינה שהיא מדינה יהודית לא לשכוח, לא רכשה את כתב היד. וכתב היד הזה נמצא בספריית, מדינת קנדה רכשה את כתב היד ונמצא בספריית טורונטו. זה מראה לכם מה יחסה של מדינת היהודים לעוצמותיה. אז זה כתב היד, אם כן, של הזוהר של שבתאי צבי, ואני אתייחס בהמשך לעניין של הזוהר בעולמו של שבתאי צבי, ויחסו של שבתאי צבי עם הזוהר. הייתה לו אימא גם, לא? מה? הייתה לו גם אימא, או שאבא שלו ברוח הקודש. תשמע, במקרים ולאמרתי יש פה סוד. אנחנו נראה שנולד בכמה מקומות, אבל נפטר בכמה מקומות. זה לא פשוט, העניינים פה באמת מורכבים. זה לא... כן,
דרך אגב, אמו של שבתאי צבי שמה קלרה, והיא למעשה, את שמה אנחנו יודעים מהשירות בתשבחות של השבתאים. את שמה ושבתאי צבי, אני מזכיר אותה, אהב אותה מאוד, ואף עלו לרגל. ואני ניסיתי לאתר את קברה של קלרה, אמו של המשיח, ולא זיהיתי ולא מצאתי. אבל היא כן הסתובבת. אינני יודע. לא. המשפחה כמשפחה הגרעינית היגרה מיוון. לכן הוא כבר היה נשוי שהוא בא מחצי הפלופונסי, שבתאי צבי. לכן אין ביטחון שהייתה ספרדיה. אבל ברור לנו שהוא גדל בתוך קהילה ספרדית, ושם הוא קיבל את הלדינו. זה ברור, בתוך איזמיר היא קהילה ספרדית. אתה מנסה להגיד על הספרדיות שלו, בהחלט הוא דיבר לדינו, אז אני לא חולה, וגם כתבתי לדינו. ובכן, אני אפתח בשאלה הראשונה איך נולד משיח. אז אמרנו, אנחנו נמצאים באיזמיר, המאה ה-17, צריכים להבין שהמאה ה-17 זה מאה של מהפכות מדעיות באירופה, הפילוסוף הצרפתי דקארט, פורץ דרך חדשה בפילוסופיה, אומר, כן, כל ביטואי הרוסות, כלומר יש מהפכה פילוסופית, מהפכה מדעית עם ניוטון, אנחנו נכנסים למאה, אחד המאות המרתקות ביותר באבולוציה של המין האנושי, זה המאה ה-17, והנה אצל היהודים, בעיר איזמיר, כן, נולד שבתאי צבי, השם שבתאי, כן, הוא נולד ביום שבת, כן, ביום שבת שחל בו 9 באב. ושבתאי צבי נפטר ביום הכיפורים. אני לא מאמין בימים האלה, אלה ימים מיתולוגיים, המשיח נולד בדיוק ב9 באב ונפטר ביום כיפורים. אז גם יש לי כחוקר ספקנות, כלומר, אני מפקפק בזה. מפקפק שהוא נולד ב9 באב ומפקפק שהוא נפטר דרך אגב, לא נפטר, עוד נגיע לזה, אבל בכל אופן, טוב, ובכן, צריך להבין שבתאי צבי מספר על ראשית דרכו כאשר הוא פוגש את הרב של רודוס, הרב של רודוס מארח אותו, וכך הוא אומר לרב של רודוס. והתחיל לספר, כך הוא מספר לרב של רודוס, זה כותב הבן של הרב של רודוס, והתחיל לספר להם חלום שחלם באיזמיר, שהוא היה עתיד לגאול את ישראל. אמנם יעברו עליו כמה דברים, ובפרט לילך לארץ ישראל ולהיות במערת רשב"י, שנה אחת, ולאחר מכן, לאחר 3 שנים יתגלה. ובכן, ראשיתו של שבתאי צבי בחלום שחלם. אז אראה לכם איך צומחת דמותו של משיח. תמיד הרהרתי כיצד אדם חושב על עצמו שהוא משיח. האם אתם קמתם בבוקר וחשבתם שאתם דמויות משיחיות, שאתם המשיח הבא של מדינת ישראל, של העולם? איך צומחת דמות משיחית? אז פה שבתאי צבי נותן לנו מפתח, חלום שחלם. אז אם כן, המשיחיות השבתאית, תודעתו עצמית ששבתאי צבי מתחילה בחלום. החלום, אם כן, הוא מרכזי להולדתם של משיחים, להולדתם של תנועות מיסטיות. החלום. המשיחיות מתחילה בחלום. רק אנשים חולמים יכולים לחולל מהפכה. אז אנא מכן, תתחילו לחלום. ובכן, חברו הטוב של שבתאי צבי מספר על שבתאי צבי ואומר שלא למד כי בספר הזוהר ובספר הקנה. כלומר, עולמו הרוחני של שבתאי צבי כנער בעיר איזמיר, שהוא מתמקד בספר הזוהר. עכשיו, מתוך הן אתה שומע עליו. ומהו עליו שאתה שומע? הוא לא לומד את הקבלה הלוויאנית. כלומר, בעולם היהודי מתפשטת לה הקבלה הלוויאנית. כפי שהראה בספרו הגדול, גם ירשום שלום עמד על כך, וגם לאחרונה, למרות שהיו חולקים על התזה של שלום, אבל היום אביבי, יוסף אביבי בספרו הגדול, קבלת הארי, הראה יפה מאוד, שלמעשה קבלת הארי התפשטה קודם עלייתו של שבתאי צבי, והנה שבתאי צבי לא לומד את קבלת הארי. כלומר, קבלת הארי, שלכאורה היא הכוח המשיחי שצפת הביאה לעולם, שבתאי צבי לא לומד את הקבלה הזאת, אלא הוא מחובר לספר הזוהר. החיבור שלו לספר הזוהר למעשה הוא אבן היסוד של המהפכה המשיחית. ושימו לב,
לא כתוב פה תלמוד. כלומר, השבתאות, אם כן, נבנית כדת חדשה. בעיניי השבתאות היא דת חדשה. נבנית כדת חדשה על הבסיס של התנ"ך ושל ספר הזוהר. ולא של התלמוד. כלומר, לכן גם השבתאים יקראו זוהריסטים. אנשים שהמיסטיקה של הזוהר עומדת במרכז עולמם. ואני אתייחס לזה מהספר הזוהר, וצריך להבין, יש הבדל גדול בין מה שהחוקרים מספרים לנו על ספר הזוהר, או חוקרים את ספר הזוהר ואומרים לנו מה העולם האידאות של ספר הזוהר, לבין הקריאה השבתאית של ספר הזוהר. זה שתי קריאות שונות. כלומר, בעיני השבתאים ספר הזוהר הוא ספר אנרכיסטי ניהיליסטי. ככה השבתאים קראו את ספר הזוהר. ואני אתייחס לזה בהמשך לעניין של האנרכיזם השבתאי כחלק מהמהפכה השבתאית. ובכן, כבר אנחנו שמים לב, המשיח שלנו חולם, והוא קורא בספר הזוהר. החלום מוביל אותו אל הזוהר, אל ספר הזוהר. זה למעשה המהלך השני שלו. בנוסף לכך הוא מתבודד שם במערות אני עצמי נכנסתי למערות הללו, שמי שמכיר את העיר איזמיר, זה נקרא בקטיפי קלה. זה אותם המערות שבהם גם מסתובב הומרוס. אני חשבתי על שבתאי צבי ועל הומרוס, נפגשים במערות שם, בקטיפי קלה. בהחלט. ואני אקרא לכם עוד קטע שהוא מספר שבתאי צבי, כן, על הביוגרפיה שלו, לרב הראשי, לרבי משה דאניאדו מאיר חלב. מכאן, כשעבר מכאן בארם צובא, סיפר לנו שבתאי צבי את כל ענייניו. וזה אני צריך לשמוע איך המשיח מספר את הסיפור שלו. לא איך גרשום שולם מספר את הסיפור שלו. וככה מספר שבתאי צבי את הסיפור שלו. שמשנת 1648 נחה עליו רוח אדוני בלכתו לילה אחד חוץ לעיר, מחוץ לעיר איזמיר, רחוק מן היישוב כשתי שעות, מופשט, הוא מתבודד. כלומר, הוא הפשיט את המחשבה שלו, הוא התבודד. עד ששמע כל אלוהים מדבר עמו. אתה, מושיע ישראל, משיח בן דוד, משיח אלוהי יעקב, ואתה עתיד לגאול את ישראל, לקבצם מארבע כנפות הארץ בתוככי ירושלים. דברים הללו הזכיר פרופסור אסיס על החשיבות, כן, של ההתעוררות המשיחית לעלייה לארץ ישראל, לתוככי ירושלים. ובכן מאותה שעה נתלבש ברוח הקודש ובהערה גדולה, והיה הוגה את השם באותיותיו, ועושה מעשים זרים, כפי מה שנראה לו, שכך ראוי לעשות, מפני כמה סיבות ותיקונים שהיה מתקן. ובכן היה מתבודד כדרך המתבודדים, ורוח הקודש שרתה עליו, וגם שם נאמר לו שהוא המושיע. כן? אז ככה אנחנו מבינים למה שבתאי צבי, מדוע המשיח לא קם בהמבורג, או לא קם בצפת, או לא קם בירושלים. אני רואה פה דטרמיניזם אלוהי שבחרה בדמות. הוא הנבחר של המאה ה-17 לגאול את האומה הישראלית. ואני מקבל את הדברים שלו כי מבטאים אותנטיות בתפיסתו העצמית. ובכן נאמר עליו שהוא היה חוקה את השם באותיותיו, את השם המפורש, והיה עושה מעשים זרים. וזה קו מאפיין בדמות שלו של מעשים הזרים. וזה הדבר השלישי שאני רוצה לדבר, כתחנות בהבנת עולמו המשיחי ששבתאי מצד החלום, ההתגלות האלוהית, הלימוד בספר הזוהר, ועכשיו המעשים הזרים שהיה עושה. ובכן, מה הם המעשים הזרים שהיה עושה? אז אמרנו שהיה הוגה את השם באותיותיו, המקובלים נהגו לעשות מדיטציה על השם המפורש, אבל נזהרו מלבטא את השם המפורש. ופעם כשהרציתי בגרמניה, בברלין, בפני יהודים פרוטסטנטים, שאל אותי אחד המלומדים, מה? סליחה, השבתאים הם יהודים פרוטסטנטים, בואו נעזוב את זה. ככה טוען פרופסור שלום רוזנברג. הרציתי בפני פרוטסטנטים בגרמניה, כן, הם היו שם אנשי דת, ושקראתי את הקטע הזה שהיה הוגה את השם באותיותיו, הם שאלו אותי, איך הוא הגה את השם? האם הוא הגה אותו כמו ישוע, ג'סוס קרייסט? ובאמת לא יכולתי לענות להם, אינני יודע עד היום איך הוא הגה את השם באותיותיו, כי מסורת הניקוד עבדה לנו.
שהכהן הגדול היה קורא את השם בתיבה בבית המקדש. אז אינני יודע איך הוא קרא את השם באותיותיו, אבל נאמר שהוא קרא את השם באותיותיו. ומה שמנוקד לכם בסידורים זה לא הניקוד, לפחות של חלק מהמקובלים, ניקוד הסוד של ובכן, מהם המעשים הזרים שהיה עושה? אחרי שבתאי צבי, בגלל מעשים הזרים, גורש מהעיר איזמיר, וברח לסלוניקי. ומה המעשים הזרים שהיה עושה לדוגמה בעיר סלוניקי? אני אקרא לכם. בבית הכנסת, הוא מתפלל בבית הכנסת קהל שלום בסלוניקי, והוא הזמין את נכבדי החכמים לסעודה, ובשעת הסעודה העמיד חופה והביא ספר תורה וסידר קידושין בינו לבין התורה, וכך אמר: חתן היוצא מחופתו, בעל התורה יקרה וחמודה, מטרונית הנאה וחסודה. ובכן, זה טקס של חתן תורה, והוא מתחתן עם התורה בטקס פרטי שעורך בסלוניקי. זה דבר מוזר מאוד. אז זה נקרא מעשים זרים, בלשון של אותם ימים. דבר שני, מעשים זרים שעשה בעיר קושטא. יום אחד קנה דג, בעל מידות בלתי רגילות, קישט אותו. אתם ודאי מקדישה בסלוניקי, מכיר את שוק הדגים של סלוניקי, נכון? אז הוא קנה דג גדול שם, קישט אותו, ושם אותו בעריסה כמו תינוק. תראו לך, התחלת לרחבי, הולך שבצע אצלי, עגלת תינוקות, ובתוך העגלה, דג גדול. אתם מסתכלים פנים על לראות תינוק, ואתם רואים דג גדול. זה נקרא מעשים מוזרים. דבר נוסף על מעשים מוזרים, שהוא חגג את 3 הרגלים ביום אחד. כאשר ישב בסוכה, חגג בה את ליל הסדר, וקרא בתיקון לשבוע. אז זה נקרא מעשים מוזרים. ובכן, והשיא היה שהוא אכל חלב שהאכלו לפי ההלכה חייב כרת, והוא בירך עליו: ברוך מתיר איסורים. פה בברכה הזאת, ברוך מתיר איסורים. במשפט הקצר הזה, והשינוי הקטן שהוא עשה במקום ברוך מתיר אסורים, ברוך מתיר איסורים, כאן מקופלת כל המהפכה האנטינומיסטית, האנרכיסטית, אם תרצו, של העולמו הפנימי ששבתה אצלנו. עכשיו בואו נבין מה זה המעשים הזרים, ואת התגרת, אני לא חשבתי לדבר על המושג מצווה בה בעבירה, אבל בגלל שאת העלית את הנושא, המושג מצווה בה בעבירה, כן, זה מופיע לנו לראשונה בירושלמי, מסכת סוכה, נדמה לי דף ג' עמוד א', שיש שם דיון בעניין שופר הגזול. האם שופר הגזול מותר לשמוע, האם יוצאים ידי חובת שמיעת תקיעת שופר בראש השנה בשופר הגזול? והתלמוד אומר שכן, זה נקרא מצווה בעבירה. העבירה היא שגזלת שופר, אבל עם השופר קיימת מצווה ויצאת ידי חובה מצווה. אני לא מתייחס מדוע דרך אגב, מדוע בשופר, בסכך הגזול, מדוע לא יוצאים ידי חובה. זה כבר עניינים הלכתיים, אבל מכאן בא המושג מצווה הבאה בעבירה, כן? שזה נושא הכלא שלנו, שתבינו מאיפה בא המונח ומה המשמעות הראשונה של המונח הזה, מצווה הבאה בעבירה. ובכן, ברוך מתיר איסורים הוא מברך, אבל למעשה הוא מתיר את כל האיסורים. ופה במשפט הזה נעוצה המהפכה השבתאית. כלומר, מה זה המעשים הזרים? המעשים הזרים זה לשבור לך את מצב התודעה. הרי איך השבתאי אצלי פעל פה? הוא לקח את מושג הזמן היהודי, מעגל השנה, ופורר אותו. זאת אומרת, אחד העוגנים של תרבות, גם של האדם הפרטי, גם של היחיד וגם של היחד, זה העגינה במושג הזמן. ואני אספר לכם סיפור, סיפרה לי ידידה שלי שנסעה להודו. היא נסעה להודו, ושם בהודו היא פעילה בכמה מקומות, אין לה שום דבר, לא התרחש אצלה שום דבר בעולם, היא ראתה מקומות יפים, עד שהגיע יום אחד לאיזו עיירה מסוימת, ולמחרת אמרו לה שהאוטובוס יוצא בשעה 12 בצהריים. אז היא כבר הייתה ב-11:30, וחיכתה לאוטובוס, הייתה יקית ירושלמית. זה חשוב העניין של היקי.
הכל מסודר, הכל מדויק, מגיעה חצי שעה לפני כן, האוטובוס יוצא בשעה 12. רק ב-12:15 מתחילים להתקבץ אנשי הכפר ליד התחנה. ומחכים שם עד שעה 1. ובשעה 1, היא רואה אותם מתחילים להתפזר. היא שואלת, מה קורה פה? אז אמרו לה, לא בית, יבוא מחר. זה הרגע שבה כל ההגינה שלה בזמן, כל העולם שלה היה מעוגן בזמן, התפורר. זה הרגע שהעולם הישן התפורר לה. ואז היא חוותה את מה שאנחנו קוראים לזה הערה. והייתה צריכה, אחרי שהתרסק לה הזמן, הייתה צריכה לבנות עכשיו את העולם שלה מחדש. אז היא כן, היא הגיעה למצב תודעה גבוה יותר. היא בנתה מעצמה, היא לא הדהדה את מושג הזמן של ההורים שלה, היקי. אלא יום אחד זה נשבר, ועכשיו היא צריכה מהרסיסים לבנות מחדש את עולמה. זאת אומרת, עלייה של מצב תודעה, מהפכה מחייבת שבירה. צריך לשבור צלחת בבטן כדי לחולל שינוי ולחולל מהפכה. גם ברמה האישית, גם במסע החיים שלכם, וגם במסע החיים של האומה. כלומר, המעשים הזרים, ככה אני מבין את זה. אני מבין את המעשים הזרים בכלים זן-בודהיסטיים. התפקיד שלהם לפורר את העולם הישן. שבתאי צבי לא, במהפכה שבתאית אתה לא מהדהד את העולם הישן. אתה לא מהדהד את מושג הזמן של האומה, את סדר החגים. השבירה הזאת של הזמן היא הצעד הראשון של המהפכה השבתאית. הצעד האנרכיסטי. וזה העניין של מטיל איסור. אנשים רצים מיד לעניין האירוטי-סקסואלי. אבל גם צריך להעביר את זה בממד של הזמן, המהפכה שמתחוללת. אז זה העניין של המעשים הזרים וברוך מטיל איסורים. אבל צריך להבין, פה אנחנו עוסקים גם במורשת הלדינו, שהמהפכה השבתאית, האנרכיסטית של שבתאי צבי, היא גם באה מתוך הרומנסרו הספרדי. צריך להבין שהעולם הספרדי של המאה ה-17 נושא בתוכו, הייתי אומר, שני מנועים. המנוע האחד זה המנוע של ההלכה, של ספרות המוסר הרבנית, כפי שהתגבשה גם בצפת של המאה ה-16. אבל מצד שני, הספרדים נושאים בתוכם את מורשת הלדינו, את הרומנסרו הספרדי. ומי שקורא את הנושאים של הרומנסרו הספרדי, רואה שם תפיסות אנטינומיסטיות שעומדות בניגוד לתפיסת המוסר הרבנית, בניגוד לתפיסת ההלכה הרבנית. כלומר, העולם הספרדי הוא עולם פרדוקסלי, עולם שנושא מצד אחד את המורשת ההלכתית, הרבנית, בספרות המוסר, ומצד שני את החשיבה האחרת, את החשיבה המהפכנית, את החשיבה האנטינומיסטית, כפי שמתבטאת בשירת הלדינו. ולא סתם, הסמינר, הכנס הזה נפתח במליזלדה. משום שמליזלדה מציירת את המהפכה השבתאית, היא מזכירה לי את הציור של ונוס שעלתה מן הים של הצייר האיטלקי. זאת אומרת, השבתאות עולה עם מליזלדה הערומה. פתאום העירום נזרק אל מרכז הבמה. ואני אתאר לכם את ההבדל בין צפת, בין השכינה, כפי שמתוארת אצל אנשי צפת, אנשי שהולכים לפי התפיסה הרבנית החסידית, בתיקון ליל שבועות שהתרחש בעיר ניקופוליס שבצפון בולגריה. ושם למעשה התאספו שניים מגדולי האומה, רבי יוסף קארו ורבי שלמה אלקבץ, ועושים שם לתיקון ליל שבועות. אני רציתי לתרגם ניקופוליס, אבל הנה אני אקרא לכם את הקטע, כן, את הציור, אני מתכוון הולדת ונוס של הצייר האיטלקי סנדרו בוטיצ'לי בדיוק. ומעשה, אני רואה הגבלה בין מליזלדה לבין, כן, זה למעשה ההולדת ששבתאי צבי משאיר. וככה אומרת להם השכינה שמתגלה לרבי יוסף קארו. ואומרת להם, שמעו ידידיי, כמובן היה לרבי שלמה אלקבץ ורבי יוסף קארו, וזה מתרחש, אמרתי, בעיר ניקופוליס שבצפון בולגריה, המהדרים מן המהדרים ידידיי אוהביי שלום לכם, אשריכם ואשרי יולדתכם, אשריכם בעולם הזה, אשריכם בעולם הבא, אשר שמתם על נפשכם לעטרני בלילה הזה, אשר זה כמה שנים נפלה עטרת ראשי ואין מנחם לי,
ואני מושלכת בעפר חובקת אשפתות. השכינה מושלכת בעפר חובקת אשפתות. ופתאום שבתאי צבי מביא לנו את השכינה אחרת, השכינה שעולה מן הים עירומה. וזה לא סתם עירומה, כי העירום גם מבטא את פשיטת הבגדים הישנים של העולם הרבני. וצומחת פה מהלך חדש של התרבות, הייתי אומר, המהפכנית המשיחית, עם העירום של מליזלדה. אז פה אנחנו רואים את ההבדל העמוק בין צפת של המאה ה-16, שהשכינה חובקת אשפתות, לבין ונוס, לבין מליזלדה שעולה מן הארצה, שהיא ערומה כפי שקראת, והשדיים שלה למשחק רר ותלת. בתרגום של עטיה, יש גם תרגום של אבנר פרץ לשיר הזה, שהוא תרגם את זה קצת שונה, את הבית הזה. ובכן, זה העניין של מליזלדה, ונוס שעולה מן הים, דבר נוסף שחשוב להתבונן בשבתאי צבי, זה התפיסה למעשה שהוא ראה את עצמו כאלוהי. כלומר, השבתאי צבי, וזו המהפכה חשובה ביותר בתיאולוגיה היהודית, המשיח הוא לא רק בן האלוהים, כמו ג'זוס קרייסט, אלא המשיח הוא התממשות של האלוהים. הוא לא הבן, אלא הוא ההתממשות של אלוהים. וזה אחד המהפכות בשבתאות, לעומת התיאולוגיה היהודית, רובה ככולה, אם כי לא כולה, ששמה את הדגש על ההבדל בין האנושי לבין האלוהי, כמו לדוגמה אצל הרמב"ן. ופה אנחנו רואים מהלך אחר בשבתאות, שהמשיח למעשה, לפי תודעתו העצמית של שבתאי צבי, ולפי הפרשנים שלו בשבתאות, הוא למעשה ישות אלוהית. וגם הגדיר את עצמו אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. זאת אומרת, הוא למעשה אלוהים, הוא ישות אלוהית שהתממשה בבשר. זה עוד אלמנט חשוב בעולמו של שבתאי צבי. התפיסה שלו כאלוה, כלומר, הוא מוחק את ההבדל בין האנושי לאלוהי, והאנושי הופך להיות אלוהי. זה למעשה כיוון נוסף שלא הוגש בספרו של גרשום שלום כפי שצריך. ועכשיו אני רוצה להתייחס לעניין של השיגעון של שבתאי צבי. ובכן, המשיח שלנו עשה מעשים מוזרים, וגרשום שלום פירש את המעשים המוזרים הללו כעולים מאישיותה של אישיות מניפולטיבית. לעומת זאת, אני סבור שיש להבין את הכאבים, את המשברים של שבתאי צבי מתוך הדמות המשיחית, כפי שהדגישו אותה השבתאים, שעולה למעשה מהנביא ישעיהו פרק נ"ג, ושם נאמר על המשיח, ואכן חוליינו נשא ומכאובנו סבלם. כלומר, המשיח הוא זה שנושא את המכאוב למעשה של כל האומה הישראלית. ולכן הייסורים של המשיח של שבתאי צבי הם הייסורים שהאדם הגדול נושא עליו. במדרש מסופר על המשיח שהוא יושב בשער רומא, וכל מה שהוא עושה הוא מחליף תחבושות על הפצעים שלו. כל סבל שיהודי, שמישהו בעולם סובל, זה מופיע כמוקסה בגופו של המשיח. והמשיח הוא זה שכל הזמן הוא החולה, נושא את הייסורים של כל העולם על גופו. אז זה הדמות המשיחית. שבתאי צבי הוא הדמות המתייסרת. צריכים בוא להתבונן בייסורים שלו, לא להבחר אותה כחולה מאני דיפרסיבי, אלא הוא המתייסר, הוא הצדיק שמתייסר בייסורים של העולם, כי הוא הדמות שנושאת את כל הכאב של העולם על עצמו. אז זה צד אחד להבין את הדמות המשיחית של שבתאי צבי, את הדמות של הייסורים, של הכאב, של הצער. ודבר נוסף הוא, זה העניין של השיגעון. שבתאי צבי אמר על עצמו, אמר השוטה המוחלט. מה זה השוטה המוחלט? זה כתוב בשין. אתה יכול לקרוא את זה, אמר השוטה המוחלט, או אמר הסוטה המוחלט. זאת אומרת, זה גם וגם. כלומר, המשיח הוא הדמות של השוטה. ובכן, מה זה השיגעון?
וזה מה שאני קורא לזה השיגעון הקדוש. כלומר, בפילוסופיה של הדת, ברמנט של ידה, בספר שלו על שמניזם, התמודד עם התפיסה של השיגעון הגדול. אבל עוד לפני מרצ'ל ידה, אחד מגדולי חוקרי הדתות במאה ה-20, כבר אפלטון דיבר על השיגעון המבורך שזוכים לו המשוררים, שזוכים לו היוצרים הגדולים. ובכן, אין להבין את שבתאי צבי בכלים פסיכיאטריים את השיגעון שלו. ונדמה לי שהראשון שעמד על כך ומתח ביקורת השולם היה המשורר פנחס שדה, שגם היה אנטי-פסיכיאטרי. צריך להבין שכל התפיסה לתפוס את השיגעון בכלים פסיכיאטריים היא תולדה של עידן התבונה, כפי שהפילוסוף הצרפתי מישל פוקו כתב את ספרו תולדות השיגעון בעידן התבונה. הראייה שלנו עכשיו בפוסט-מודרניזם צריכה להשתנות, לתפוס את שבתאי צבי במעגלים אחרים. המעגל הראשון זה האיסורים שהוא מתייסר על כל העולם, שהיא תפיסה יהודית קלאסית של המשיח המתייסר. התפיסה השנייה לתפוס את השיגעון של שבתאי צבי, את השיגעון של היוצר ושל המהפכן, את השיגעון הברוך. וככה אומר שבתאי צבי, למדני לעשות רצונך, לפי שאיני יודע עדיין מחוקי הדת הזה שום דבר. לפיכך אני צריך לימוד כי אתה אלוהי, אתה ולא אחר. רוחך טובה, לפי שכל האומה זה בדרך שיגעון שמשתגעים בשורש אותו המשוגע ומכניסים עצמם רוח רעה שמשתגעים. ואף על פי שאני בתוכם אינני בכללם כי אתה אלוהי. רוחך טובה עליי. כלומר, הוא מרגיש את עצמו כמשוגע בין משוגעים, זה המסע שלו לתוך האסלאם. אז אם כן, השיגעון הוא למעשה הקו המאפיין והחשוב ביותר של המהפכן המשיחי. הוא חייב להיות משוגע, כי מי זה הנורמלי? מי זה הנורמלי? כלומר, מי שחי בעידן הקדם משיחי, הוא המשוגע. מי שעבר את המהפך לעידן המשיחי נמצא במקום אחר. אז מי זה המשוגע? המשוגע זה מי שנמצא בעידן שקדם לגאולה או בעידן שלאחר הגאולה. אלה שאלות מרכזיות, ואני רואה שנשארו עוד 5 דקות, אני אחתום בסופו של שבתאי צבי. אחרי שבתאי צבי התאסלם, ולאחר שהתאסלם הוא הוגלה, וביום הכיפורים, קודם יום הכיפורים הוא מבקש מאנשי קהילת סופיה שיביאו לו את מחזור התפילות של הימים הנוראים. וביום הכיפורים 1676 למעשה הוא הסתלק מן העולם. השבתאים למעשה ובראשם נתן העזתי אמרו ששבתאי צבי לא מת. שבתאי צבי התעלם, המונח הוא התעלם. התעלם, בעין, התעלם, הוא התעלם. נעלם, שבתאי צבי נעלם, התעלם, עלמה, התעלם. התפיסה הזאת שאדם לא מת, תפיסה שנמצאת במסורת היהודית, אין דבר חדש. כבר במדרש נאמר שחנוך לא מת, אליהו הנביא לא מת, לפי מסורות מסוימות גם משה רבנו לא מת, וזה אומר במפורש יוספוס פלביוס בספרו קדמוניות היהודים, כלומר שהיהודים הציגו ודאי שגם משה רבנו לא מת, חב"ד מחזיקים ודאי שהרבי מלובביץ' לא מת, כלומר התפיסה הזאת שהשבתאים פירשו את ההסתלקות של שבתאי צבי כהתעלמות, היא למעשה ניתן למצוא קווים גם אל השיעה, כלומר גם בשיעה האימאם הנעלם. אחמדינג'אד מחכה להופעתו של האימאם הנעלם, גם הוא לא מת, הוא נעלם. אז למעשה שבתאי צבי, כן תבינו, הוא לא קבור באף מקום, אנשים מחפשים את קברו של שבתאי צבי. אין מה לחפש את קברו של שבתאי צבי כי הוא נעלם. זה כמו שאדם הולך לחפש את קברו של משה רבנו. גם משה רבנו נעלם. ואני אחתום את הדברים שלי בסיפור. הייתי בסוף השבוע האחרון באיסטנבול, שם הלכתי לעשות תיקון חצות יחד עם רבי יוסף קארו ורבי שלמה אלקבץ, ולקחתי את ספרו של חתן פרס נובל, אוכל פמוק, באיסטנבול. מישהו בשבתאים לחש לי שאוכל פמוק הוא שבתאי. אז פגשתי את אוכל פמוק, שאלתי לו, אתה שבתאי? הוא הכחיש את זה, אמר שהוא לא שבתאי. אבל איך תאמין לו, מה אנחנו יודעים? ובכן, בספר שלו,
בספר שלו הוא מספר, ואני אקשור את זה לדברים ששמעתי מפי אשתו, של סגן השבתאים באיסטנבול. וככה, זה ספר יפה לשאול את איסטנבול, יגן עליה האלוהים, ואוהב אותה, ממליץ מאוד לקרוא את ספרו של אורחן פמוק, וכך הוא מתאר את הבוספורס. והוא אומר, כל חיי, כך הוא אומר אורחן פמוק, כל חיי חייתי בבתים על גבעות שהשקיפו אל הבוספורס. גם אם מרחוק, גם אם מהמרווחים שבין הבתים ובין כיפות המסגדים. לראות את הבוספורס, אפילו מרחוק, הוא עניין בעל חשיבות רוחנית. והוא יכול להסביר מדוע חלונות הפונים אל הים, הם כמו המחרב במסגד או המזבח בכנסייה או ארון הקודש בבית הכנסת. מדוע כל הכיסאות, הספות ושולחנות האוכל בחדרי האירוח שלנו פונים אל הבוספורס, כך שיהיה אפשר לראות את הנוף. ובכן, הראייה של הבוספורס אומר, היא בעל חשיבות רוחנית. וזה מזכיר לי סיפור שסיפרה לי אשתו של סגן השבתאים באיסטנבול, שהבית שלהם גם הוא פתוח לבוספורס, וכל בוקר שהיא פותחת את החלונות לעבר הבוספורס, היא אומרת, שבתאי צבי אספרה מוסדי. תודה רבה. פרופסור יעקב ברנאי, פרופסור אמריטוס באוניברסיטת חיפה. ספרו האחרון של פרופסור ברנאי עוסק בשמואל אטינגר, היסטוריון, מורה ואיש ציבור. אבל ישנו עוד ספר של פרופסור ברנאי שעומד לראות אור, דווקא על ידי יד בן צבי. לא? על יד הוצאת כרמל, אבל זה בתמיכה של הרשות הלאומית לתרבות הלדינו, וגם של מרכז משה דוד גאון לתרבות הלדינו, והספר נקרא הראי של אירופה, יהודי איזמיר במאות 17 ו-18. היום פרופסור ברנאי ידבר איתנו על השבתאות והשלכותיה על ההיסטוריה היהודית. שמחתי מאוד לברכות, לדברי הפתיחה, וכמובן להרצאתו של חברי דוקטור אלקיים, כי בהרצאות האלה כבר היו נושאים שבאמת אני גם כן רשמתי לי לפתח אותם, להזכיר אותם, כך שהדברים בהחלט מתחברים, וככל שירשה לי הזמן. אני רוצה לפתוח גם כן בשיר. מליסלדה, מליסלדה, מול מאכלות ריננו כך גם אבותיי, ואני דמם לקקתי בדמע מן הלחם. ראה גביל אחרון הפך פניו לאפר, אני חלה בין קלות שחתנה נשרף, המון צובא בחוץ ומחכה עוד לשובך, אני קשבת אל ליבי, שם קצב עמיתך פועם ופחדך מפניו. הצבי, על במותיי חוללת בטיף, חשוקי פנים עוד יאורו מזבך, כי אני למעייניך היקוד. וכחתך בבשר החי שבחייבו לא יבגוד, לדורות יעמוד זכרך, כי אני השבעתיו. הצבי, על במותיי חוללת בטיף. אני בחרתי לפתיחה את השיר הזה של אמיר גלבוע, כי מי שהקשיב, חוץ ממליסלדה, שהיא כמובן אחת מגיבורותיו של שבתאי צבי, וזה הוזכר פה, ואמיר גלבוע היה מודע לזה כמובן, הוא מחבר פה, והוא כותב שהוא תמיד הוא נמצא בו, והוא מזכיר לו קורבנות כאלה וכאלה, ויש פה כמובן רמיזות לחורבנות יהודיים, ספרד מצד אחד, האינקוויזיציה, השואה שכבר אמיר גלבוע כתב בצילה, וכל זה מתחבר לכמיהה לגאולה, כשזה הייתה באמת
תקופה, המאה ה-20 של חורבן כזה בעם היהודי, שהגאולה צצה, ושבתאי צבי חזר והופיע על הבמה של היצירות לפחות, וכמו שראינו גם במחקר וגם בספרות המחקרית והעכשווית. עוד אזכיר את זה. אני אחלק את דבריי לכמה חלקים ואני גם אומר מראש מה הם ונראה מה נספיק. אני אתן מבוא ברקע היסטוריים קצרים, אדבר על שני השלבים העיקריים בשבתאות של שבתאי צבי עצמו עד המרתו, לאו דווקא עד מותו, יכול להיות שזה גם לא, זה 10 שנים הבדל, אבל בכל זאת המרתו היא נקודת שבר אדירה, וכמובן השבתאות המאוחרת אני אקרא לה, שלב ב' אחרי המרה שלו וכמובן של אחרים, והיא נמשכת. השבתאות, כפי שהרבי אלקיים כבר רמז והראה, היא לא, היא טרם הסתיימה, אני מסכים עם זה, היא טרם הסתיימה גם היום בווריאציות כמובן אחרות, השלוחות שלה לא הסתיימו. אין זאת אומרת שהיא קיימת כאיזו אידיאולוגיה המונית, לא, אבל תראו שהיא חלחלה והיא קיימת עד היום. אז זאת אומרת שני השלבים, תקופת שבתאי צבי ועד ההמרה, ומההמרה ואילך, אנחנו לא יודעים עד מתי. אחר כך אדבר, בקיצור כמובן, על השבר הגדול ששברה השבתאות את ההיסטוריה היהודית המודרנית. עם השבר דיאלקטי גם נוצר אימפקט עצום עד ימינו. אימפקט הוא לא תמיד רק המשכיות, רציפות אידיאולוגית טבעית, קו ישר. אימפקט זה השפעה כלשהי, שלילית או חיובית, או למידה ממשהו, או תודעה עמוקה שיש לאנשים, או פחות עמוקה, שקמים בבוקר ופותחים את העיתון ובמאה ה-21, ופעם בכמה שבועות, השם שבתאי צבי עוד מופיע. בכל זאת, לא כל אחד זוכה שהוא חי לפני 350 שנה ויותר, שהשם שלו יופיע כל כמה שבועות בעיתונות פוליטית אקטואלית בישראל. זה באמת מראה על החיוניות של הדבר הזה, ועל זה אני אדבר שוב, בקיצור, השבר והאימפקט, אני אקרא לזה. דבר הנוסף, האימפקט השלילי בנושא הבא מקבל אימפקט חיובי, בדרך כלל, לא תמיד, בציונות. מה קרה שאחרי שלילת האיש הזה, במאות ה-18 וה-19, בכל תנועה וזרם, בכל ממסד יהודי, ספרדי ואשכנזי כאחד, בכל העולם היהודי, בכל זרם התמודדו עם זה בשלילה, עם זה הממסד בקהילות טורקיה, ביוון, או האימפריה העות'מאנית, או אם זה במזרח אירופה, החסידות, ההאשמות שלה בשבתאות וניסיון להתגונן מול זה, אבל זה קיים, הוויכוח ישנו, וההשכלה, בספרות ההשכלה שהוזכרה פה, שרואה בזה אסון בכל המיסטיקה היהודית, הוזכר פה ההיסטוריון גרץ, הוא רק סמל לזה, בכל הספרות המשכילית במאות ה-18 וה-19. ומה קרה בציונות? שפתאום, בחלקים רחבים שלה, בציונות החילונית כמובן, באידיאולוגיה, מחפשים נקודות אחיזה בשבתאות, בשבתאי צבי, לא בשביל להמשיך אותה, לא מהצד התיאולוגי, הקבלי, המיסטי דווקא, אבל מהתנועת ההמונים כנראה שהוא בנה. ועל זה אני אומר גם כן כמה מילים. ולסיום, אם יספיק לי הזמן, אתן לכם דוגמה במהפך הציוני שחל כלפי השבתאות, ואני חשבתי שמר לבון יהיה פה, ולכן גם חשבתי אולי לדבר על זה קצת, איך שני נשיאי ישראל
אחד שעל שמו נקרא הבית הזה, יצחק בן צבי וזלמן שזר, היו חוקרי שבתאות, היסטוריונים, חוקרי שבתאות שתרמו תרומות מעניינות ביותר לחקר שבתאות, אבל בדרכים מאוד מעניינות. ומה הניע אותם? שהם רק מייצגים. אני לקחתי אותם כדוגמה כי אנחנו נמצאים פה גם שתי דמויות ציבוריות ידועות, וגם בבית בן צבי, אז כך שהדברים האלה הם מתחברים. אומר עכשיו באמת לעניין עצמו. כמה מילים אני רוצה לומר, בקיצור, משפט אחד, אני מתייחס לנושאים האלה בעיקר מהצד שאני עוסק בו, מהצד של ההיסטוריה החברתית. אני לא אכנס כאן לניתוחים תיאולוגיים של התיאולוגיה והמיסטיקה, ויעשו זאת ועושים זאת, וכבר עשה זאת דוקטור אלקיים. אני רוצה באמת לדון בצד ההיסטורי של התנועה הזאת, איך היא זרמה בתוך ההיסטוריה היהודית והכללית, הלא יהודית. אז קודם כל אנחנו מדברים על המאה ה-17. אז רק באמת בנקודות, המאה ה-17, העולם היהודי, כידוע לכם, מפוזר בפזורה הספרדית שאחרי הגירוש, וכולנו יודעים שרובה באימפריה האוטומנית, אבל גם בחלקים שהאוטומנים לא כבשו אותם לגמרי. העולם היהודי המזרחי, הלא ספרדי, פזורות כמו איראן, תימן, עיראק, וכמובן גם במזרח התיכון קהילות לא ספרדיות, ערביות הידועות, והריכוז היהודי הנוסף באירופה, ריכוז גדול מאוד במזרח אירופה במאה ה-17, וריכוז מסוים, די גדול גם כן, במרכז אירופה ובמערבה, שמתחיל גם אז להתפתח מחדש, אחרי הגירושים של ימי הביניים. זה העולם היהודי על רגל אחת. העולם שמסביב מורכב כידוע מכמה אימפריות, האימפריה האוטומנית, שבה מתחיל כל הסיפור של שבתאי צבי, מדינת פולין במזרח אירופה, הקיסרות האוסטרית במרכזה, והמדינות המערב אירופאיות שמתחילות לצמוח ולהשפיע על הנעשה בעולם כולו, גם בעולם החדש, באמריקה, האמריקות שאחרי הגיבוי, אנגליה, צרפת, הולנד, ונסיכויות גרמניה שאין עוד מדינה כזאת. זה יבוא הרבה יותר מאוחר. בכל אופן, כל אלו מאוד מאוד קשורים למה שקרה באימפריה האוטומנית, כי המעצמות מתקדשות ביניהם, חותמות הסכמים ביניהם, יש יחסי מסחר וכלכלה הדוקים, וכל זה צינור של קשרים גם בעולם היהודי בתקופה הזאת, וכידוע, שבתאי צבי שהוזכר, נולד פה, הוזכר פה, שנולד באזמיר, אולי אתה אומר שהוא לא נולד באזמיר, אני לא בטוח, בכל אופן, הוריו היגרו מיוון, זה ברור, והם היו כנראה רומניוטים, גם זה כנראה ברור, זה לא רק השם צבי, אלא שמות חיות היו נהוגים כשמות משפחה אצל הרומניוטים, יהודי ביזנטיון, אבל שכבר לעורר פה קצת הערות, מה שקוראים היום הסתפרדו. הם ברובם כבר היו, ברובם, במיוחד באזמיר, שלא הייתה בקהילה רומניוטית, אלא המהגרים ברובם ספרדים, פורטוגזים, נושא פורטוגל במאה ה-17, שבתאי צבי ואביו והוריו, אם הם היו בדיוק המוצא שלהם כזה או אחר, הם היו כבר חלק מקהילות ספרדיות, דיברו לטינו כמובן, ומן הסתם בעיר קוסמופוליטית כמו איזמיר, ולספר שלי שבקרוב אני מקווה יצא לאור, קראתי הראי של אירופה, כך קראו לאיזמיר בני התקופה, יהודים, נוצרים ומוסלמים כאחד, טורקים. ראי של אירופה, בגלל הקשרים שלה מהים, מהנמל, מי שהיה באזמיר, אני מניח רבים מכם, היא עם הפנים לאירופה, עיר מסחר בינלאומי, עיר כלכלה גדולה בתקופה הזאת, פה רחת מאוד בתקופה האוטומנית מן המאה ה-17 ועד ה-19,
וברור לגמרי שבעיר כזאת נולד שבתאי צבי, וכל האלמנטים האלה, עיר קוסמופוליטית שיש בה טורקים מוסלמים מצד אחד, יוונים, ארמנים, יהודים מהגרים רבים מכל מיני גלויות, ספרדיות בעיקר, כן? מכל מיני ערים באימפריה האוטומנית, לא באו מספרד. אני לא יכול לחזור ולספר את כל הסיפור של איזמיר פה. איזמיר לא הייתה קהילה שנוסדה אחרי גירוש ספרד על ידי המגורשים, כמו קהילות רבות אחרות שלא נוסדו אולי, אבל שהיו בהם רומניוטים. איזמיר הייתה כפר, עיירה קטנטנה, היא התפתחה דווקא בסוף המאה ה-16, 100 שנה אחרי הגירוש, ואז התחילו להגיע אליה היהודים, בין השאר הוריו של שבתאי צבי, בין אם הוא נולד בדיוק שם או אולי כבר הובא כילד קטן, באמת הדברים יכולים להיות בספק ובסימן שאלה. אני מסכים גם עם כל מה שאמר פה אבי אלקיים על ספקות ועל חידות ועל שלא צריך כל חידה לפתור, ואני לא בטוח שזה רק מזרח רחוק, והספקנות והסקפטיציזם הם גם, יש בהם גם יסודות מערביים חזקים, שאני גם שותף להם באופן אישי, אבל זה שבאמת לא שייך, השקפה של להמשיך לצור. בכל אופן, זה הרקע הכללי של העולם בתקופה הזאת. מניתי את המעצמות, מעצמות אירופה המערבית, הולנד, צרפת ואנגליה, תוקעות יתד באיזמיר, יש חברות הלבנט, ויש לזה חשיבות רבה. חברות הלבנט מביאות איתם את אנשי הדת הנוצרים הפרוטסטנטים, שזה עתה קמו באירופה, והם, כשמופיע שבתאי צבי ומכריז על עצמו כמשיח, הם לוטשים עיניים, הפרוטסטנטים האלה באיזמיר, בדאגה ובבוז. המשיח מתחרה למשיח שכבר היה, ישו כמובן. מה זה פה? ובמיוחד כשהם רואים את ההתלהבות בעולם היהודי, ברחוב היהודי, והייתה התלהבות, הם מתחילים לכתוב מכתבים לארצות האם שלהם, וספרים אפילו לחבר, קונטרסים, שזה משהו שצריך לשים עליו עין. ואחד המקורות החשובים לתולדות השבתאות, זה ספרו של הכומר ההולנדי באיזמיר, תומאס קונר, שכתב ממש בשנים האלה ששבתאי צבי בשנת 1665, חזר לאיזמיר מנדודיו ומגלויותיו שהוא גורש על ידי רבני איזמיר, אם זה בגלות הראשונה שהוא היה בסלוניקי שהוזכר פה, ואם זה אחר כך שהוא היה בארץ ישראל ובמצרים ובסוריה ובעזה, ושם הוא פגש את נתן העזתי בחג השבועות לפני כמה ימים, בדיוק בליל התיקון שאתה עשית באיסטנבול, הם עשו אותו בעזה. שבתאי צבי ונתן בשבועות, שם אני קורא לזה המפץ הגדול היה. שבתאי צבי שכבר הכריז על עצמו כמשיח מצעירותו באיזמיר, ונתן שהיה לו חלום או חזון לילה, או ראה במראה שזה המשיח, המפגש הזה ביניהם הוליד את המפץ הגדול, ושבתאי צבי חזר לאיזמיר כמנצח גדול, וגרר אחריו את הקהילות היהודיות, ובאמת מזה התחיל הסיפור. והכומר ההולנדי הזה כותב את הסיפור, האיש שעליו מדובר כאן, הוא מספר אותו, הוא בנו של יהודי ממוריה, כן, מיוון, לא ברור מאיזה עיר, אבל יש על זה השערה, אשר ישב בשעתו באיזמיר, ושמו מרדכי צבי, זה השם האבא. תחילה היה אותו איש סוחר עופות וביצים, וכו' וכו'. ואחר כך נעשה סוכן, אני מדלג ואני אומר בלשוני, סוכן של, הוא היה ברוקר של סוחרים בריטים, סוחר בריטי, ואז כותב הכומר הפרוטסטנטי, אני אגע משפט אחד עוד, זהו עיסוק שמתאים מאוד ליהודים, לפיכך כמעט כל המסחר באיזמיר מתנהל בידיהם, כן? אלו אמירות עם גרעין אנטישמי מאוד מעניין, היהודים עוסקים בכסף, הם רודפי בצע וכו' וכו', כן? הם תמיד אלו שעושים לנו את הכסף ומטפלים בכסף שלנו וכו' וכו'.
אבל זה ברור לגמרי שהשבתאות לא עניינה רק את היהודים ולא העליבה רק את היהודים. גם הנוצרים התעניינו בה מההתחלה. משהו מחשש, אבל אחר כך במאה ה-18, אחרי המערב, בשלב השני, באירופה כבר, המיסיון הפרוטסטנטי ראה בשבתאים קבוצה שדרכה אפשר להתחבר ליהודים ולנצר אותם. כי הם כבר עשו את השלב של אם זה המראה ואם זה שבתאים שלא האמינו, נשארו יהודים, אבל הם כבר מקרטעים באמונתם היהודית הישנה, הם אומרים שמשיח הגיע, לכן, נכון, יש להם משיח אחר, מאשר לנו, למיסיון, כוונה, אבל, ולכן הקשרים בין הנצרות והשבתאות הם מאוד חזקים, וזה נושא שראוי כמובן להרחיב בו, ואני לא יכול לעשות את זה פה. אז זה שלב א', ואני לא אמנה הלאה את כל השלבים, כבר אלקיים פה הזכיר דוקטור אלקיים את הגלייתו, אמרתו, הגלייתו, ובסופו של דבר הוא חי בעיר כמה שנים מבודד, אבל עלו אליו לרגל כמוסלמי, באולצ'ין, היום במונטנגרו, יש ויכוח אם נקבר שם, לא נקבר שם, ויכוח גדול, גם מצרי היה שותף לוויכוח הזה, וכו' וכו'. אחרי המרתו כמובן המירו איתו קבוצה גדולה מאוד, וכמה שנים אחר כך מאות מיהודי סלוניקי בעיקר, אבל גם בערים אחרות, אדירנה, גם באלבניה של היום, הכל זה האימפריה האוטומנית, באזמיר, גם באיסטנבול כנראה פחות, המירו, אבל בסלוניקי הייתה המרה גדולה, הדנמה הוזכרה פה, קטדנמה, אותם אלה שהשאירו לנו את הפיוטים באמת הנפלאים האלה, אגב שבן צבי יש לו חשיבות עצומה בהבאתם של כתבי היד האלה בזמנו, וגם דברים אחרים לארץ, הספרייה הלאומית ולמכון בן צבי, והדברים עדיין לא פורסמו בכולם, ודוקטור אלקיים עובד על, וגם שמעתי פרץ פה, עוסק בדברים האלה, בפיוטים האלה של הדנמה. בכל אופן, פה אני רוצה לומר כמה מילים, אני לא רוצה להגיד פסיכולוגיות, גם אני לא מאלה שכל כך מחזיק מהעניין הזה של הסברים פסיכולוגיים, אבל בכל זאת דמיינו לעצמכם פסיכולוגיה של המונים, לא האיש הפרטי שבתאי צבי. תארו לעצמכם במאה שערים של היום, שחצר אחת מהחצרות החסידיות או האחרות מתנצרת או מתאסלמת. זה מה שקרה בסלוניקי ב-1683, רבותיי, כשקרוב ל1,000, אנחנו לא יודעים את המספר המדויק, מאות מתאסלמים, מקימים כת שהיא ספק מהי, לא ברור, כת אברהם דנון, המשכיל, ההיסטוריון היהודי בסוף המאה ה-19, קרא לה כת שבתאית מוסלמנית, או כת יהודית שבתאית מוסלמנית, אם תרצו. ובאמת, מין תערובת כזאת מוזרה, דת חדשה, אומר דוקטור אלקיים, כל כת יש בה בהחלט איזשהו דבר חדש. צריך להבין את המשבר האדיר הזה. תארו לעצמכם, בראש הממירים האלה עומדים רבנים גדולים בסלוניקי, לא סתם בני אדם לא ידועים, חלק כמובן הנועים אחרי, או הרוב, כמו שקורה הרבה בתנועות. אתה דיברת על מהפכות, כל מהפכה היא כמובן שבירת כלים, עולם ישן עד היסוד להחריבה, האינטרנציונל, מי שלא מכיר, אסור היום להזכיר את זה, לא כך במודה, אבל זה היה גם לפני שבוע אחד, הפועלים, אז הכל ביחד, שבועיים. סליחה? טוב, בכל אופן, כן, היה שבר, משפחות התפצלו, תארו לעצמכם שאח שלכם, אחות שלכם, עוברים למחנה השני. לא ניכנס עכשיו בכלל רק לעניין הדתי.
הבגידה הזאת. השבר הוא אדיר, והמעניין ביותר זה התגובות. ושוב, אני לא אעריך, אני אומר, התגובות הן רבות. בני אדם, קבוצות, מדינות היום מודרניות, מגיבות שונה וגם בקולות שונים. למאורעות מסוימים, לכל מאורע, קטן או גדול, אבל מאורעות גדולים. ההשתקה הייתה קודם כל הניסיון הראשון של הממסד היהודי. שלא לדבר על שבתאי צבי מטוב ועד רע, כי גם קוב לא תכוונו, גם ברך לא תברכנו. זה נאמר במקורות. ניסיון לטאטא מתחת לשטיח. אם נתחיל לדון בזה, כן, מה, הוא צודק, לא צודק, מה הם עשו, מה זה רק מלבה את האש. גם חשש. חשש מהשלטונות, מדתות אחרות, מנזק לכל מיני דברים. יותר טוב, שקט. אבל שקט כזה לא תמיד הולך. זה לא רק בעולם המודרני, שהכל פורץ החוצה, ויש המסמכים האלה של המדליף הידוע הזה, איך קוראים לו? אני כבר לא זוכר, לא התכוננתי לומר את זה, זה היה ספונטני. בכל אופן, כן, גם אז, זה לא ניתן. ולכן זה צץ מיד, לא עברו כמה שנים, בעוד כל מיני אנשים שלא התאסלמו. הופיעו ואמרו, כן, אנחנו ממשיכים שלו. בעצם, ויש לנו שורה פתאום בתוך העולם היהודי של סוף המאה ה-17 והמאה ה-18, שצצים, והממסד אין לו ברירה, הוא לא יכול לשתוק יותר. הממסד היהודי, גם באירופה, האשכנזי והספרדי, באימפריה האותומנית, בצפון אפריקה ובארצות אחרות. הוא מתחיל לרדוף אותם. את השבתאים שהם יהיו, ואלה שבתוך העולם היהודי פתאום הבינו שחלק בכלל לא התאסלמו, אלא הם הלאה מאמינים בשבתאי צבי. זאת אומרת, זה חלחל עמוק, והפולמוסים האלה נמשכים לכל אורך המאה ה-18. תפסו כל פעם, כמו שקוראים לזה, ציידי שבתאים, מישהו כתב עליהם. היו ממש מחפשים, הידועים ביותר כמובן, רבי יעקב עמדן במרכז אירופה, באמצע המאה ה-18, שכידוע רדף את כל, וממנו כמובן קיבלנו הרבה אינפורמציה, גם בוא נניח שהוא הגזים ולא מנע, וחשב בכל אחד, חשב גם בקשרים אולי, קשה לנו לדעת לגמרי, אבל מהרבה מאלה שהוא האשים אותם שהם שבתאים בעולם היהודי, במאה ה-18, התברר שהיום, במאה ה-20, נמצאו תעודות שלהם שהם הסתירו במגירות. בלילה הם כתבו את התיאולוגיה השבתאית, את הכמיהות המשיחיות שהוא ישוב ויתגלה בשנה זאת, בשנה זאת, אתם יודעים, 40 שנה חישובי קץ. שובו של המשיח הנעלם, כפי שהוא נקרא פה, או מישהו בדמותו, או שהוא היה רק ההתחלה ואנחנו נעשה את ההמשך, ומתברר היום שביום הם יצאו לרחוב ולשוק ולישיבה, והעמידו תלמידים, כמו רבנים חשובים, כמו חכמים חשובים, לכל דבר בעולם היהודי של המאה ה-18, אבל בערב, אולי גם בבתים נסתרים ביום, הם עסקו בתיאולוגיה, איך לקרב את הגאולה ששבתאי צבי במוקדה. אני לא נכנס לפרטים, ויש לנו עשרות אם לא מאות של שמות, וכל אלה כמובן, הממסד היהודי במאה ה-18 זיהה מהר מאוד, אולי לא תפס את כולם, אבל הוא תפס הרבה מהם במרכאות, והתמודד איתם בפולמוסים אדירים. אז זה האימפקט של המאה ה-18, אימפקט שלילי מאוד, אבל התמודדות בלתי פוסקת. ואז במזרח אירופה צצה החסידות של הבעל שם טוב הידועה, ומההתחלה הזיקה בינה לבין השבתאות צצה גם בהאשמות כנגדה, וגם בהתגוננות, בסיפורים, גם אם הם לא תעודות היסטוריות שברורות לנו ב100%, של הבעל שם טוב שראה בחלום את שבתאי צבי ונפגש איתו וניסה לתקן אותו, ומי ניסה לתקן את מי לא ברור
בשבח הזה משבחי הבשת הידוע, דברים מאוד מעניינים. ואני קופץ למאה ה-19 בהשכלה, שדיברתי עליה קודם. ספרות ההשכלה הייתה רציונליסטית במהותה, היא בזה, היא התנגדה במאה ה-19 לכל דבר מיסטי, לא רציונלי. אני לא שופט, אני רק מנסה לומר איך הם תפסו. ולכן השבתאות נתפסה בסופו של דבר, אם זה בכתיבה של גרץ, ההיסטוריון, אבל גם בספרות היפה שהוא מוזכר, כדבר נוראי, דבר שאמונות הבל, שהיהודים בכל העולם הנאור צריך להתרחק מהם, כן? זה לא היה במודע במאה ה-19. ואז, אני לא יודע מה מצב הזמן שלי, עוד 12 דקות. אלא אם כן אתה רוצה לאפשר גם שאלות. לא, אני רוצה לתכנן את הדברים, ואז כמובן מגיע המהפך שאני רוצה להקדיש לו את שני הסעיפים האחרונים, המהפך כלפי השבתאות וההתחלה בציונות. הציונות הופיעה על במת ההיסטוריה ברבע האחרון של המאה ה-19 כידוע, והיא הייתה תנועה לאומית מודרנית עם היבטים כמובן של כל תנועה לאומית, עם מבט לעבר, עם מבט לעתיד, ניסיון להתמודד עם בעיות לא פשוטות של היהודים בהווה, האנטישמיות המודרנית שצמחה, ומההתחלה, לא נדבר על כולם, כשהופיע האיש החשוב ביותר בציונות, הרצל, המייסד של התנועה הציונית המדינית, האשימו אותו שזה שבתאות חדשה, שזה מסוכן מאוד מה שהאיש הזה עושה. ההוזה הזה, כמו שנכתב עליו באיזה שיר פופולרי בדור האחרון בארץ, יהודי כזה רזה, עם זקן עד החזה, אני לא זוכר את כל המילים, הוזה, אכן חוזה והוזה, והאשימו אותו ממש בהאשמות מכל מיני כיוונים, לא רק מהאורתודוקסיה, כמובן מהעולם האורתודוקסי שנורא פחד מחידוש המשיחיות שקר הזאת, כן? כל משיח עד היום היה משיח שקר, זה ברור, זה עובדה, במרכאות, כי המשיח עוד לא הגיע, יש כאלה שמאמינים שהוא פעם יגיע, אבל אלה שהיו משיחים עד היום לא הצליחו בזה, אז אני לא אומר שקר, הייתה אמונה גדולה שהם אמת, בהם, של עצמם בהם, של אחרים, של המונים, ויש כאלה אולי שעד היום חושבים על זה ועל זה ועל זה. וזה לא רק בדת היהודית כמובן, משיחיות קיימת בכל הדתות, ויש אפילו מושג שקבע אותו, זה המצאה ישראלית, אולי אתם לא יודעים, של היסטוריון ישראלי בדור הקודם, יעקב טלמון, הוא המציא את המושג משיחיות חילונית לכל המהפכות המודרניות של המאות ה-19 וה-20, וכתב על זה טרילוגיה גדולה של ספרים שהייתה להם השפעה גדולה עד היום על המחקר ההיסטורי של אירופה במאה ה-19 וה-20. בכל אופן, ההאשמות נגד הרצל היו מכל הכיוונים, לא רק מהאורתודוקסיה, גם מצד משכילים כמובן, וגם מצד משכילים שנתפסו לציונות והזהירו אותו. אמרו לו, כבר היינו בסרט הזה. מה אתה שוב פעם חוזר, אתה מדבר עם הסולטן הטורקי? גם הוא רצה. הוא רצה להפיל אותו. אתם מכירים את המקורות על שבתאי צבי ידועים. כבר היו ידועים בזמן הרצל. קיצור ציצת נובל צבי כבר היה ידוע, שהוא ונתן העזתי כתב מכתב ששבתאי צבי, אל תדאגו, בקרוב הוא יפיל את הסולטן מכיסו, יוריד אותו וישב במקומו. הוא יהיה הסולטן, אז הוא גם כמובן יחזיר את היהודים לארץ ישראל וכו' הגאולה. והרצל ביומניו, כבר לא במקום אחד, בכמה וכמה מקומות, מתמודד עם ההאשמות האלה. התברר שהרצל ידע טוב מאוד במה מאשימים אותו, ומאוד מאוד חשש מזה, והוא גם קרא כנראה לא מעט, הוא קרא את גרץ, יש להניח פרופסור ברסס שחקר את ההשכלה והשבתאות והספרות העברית והשבתאות, מצא לא מעט מקורות שמאיפה הרצל ידע על השבתאות והשבתאי צבי. הוא קרא ספרות
גם רומנים גרמניים במאה ה-19 שהתפרסמו על שבתאי צבי, לא של יהודים, על יעקב שטרן, כוכב יעקב, רומן בין כמה כרכים גרמני על שבתאי צבי, והוא קרא את גרץ, הוא ידע, והוא התגונן בהאשמה הזאת ואמר, אני לא הולך בדרכו, אל תדאגו, אני אקרא לכם אולי באמת קטע קטן, ממש קטע קטן מיומנו של הרצל, או ממאמר ב-1899. יאמינו לי גם היריבים, האוהבים כל כך לדמות אותי לשבתאי צבי ולשאר משיחים, מעולם לא דבק שם כזה באדם שלא כדין, יותר במקרה שלי. מעולם לא אמרתי דבר הזיה, אלא רק אמרתי, אחיי היקרים, בשום מקום אין סובלים אותנו. אנו יכולים לעזור לעצמנו אם נהיה מאוחדים כראוי, אז יהיה בכוחנו לרכוש לנו ארץ יפה וטובה, שבה נוכל לחיות מכובדים בעיני כל הבריות, שוקדים על עבודתנו ובשלום. זה הכל מה שאני רוצה. אבל ההאשמות נגדו מחלחלות אצלו, ויש עוד ועוד. אני הבאתי כמה דברים פה, אבל אין לי זמן לקרוא את כולם, ובאמת הם רוכזו בחלקם על ידי פרופסור ברסס המנוח בספרו השכלה לשבתאות, ואני ממליץ לכם כמובן לראות את הספר הזה, ספר מעניין מאוד. אבל זה לא עזר, השבתאות חלחלה לציונות בדרכים דיאלקטיות, ודווקא בארץ ישראל במאה ה-20 היא זכתה לפריחה בלתי רגילה מבחינת האימפקט שלה, ההתעניינות וגם ההסתכלות והאהדה. כמובן לא חזרה על שבתאי צבי כפי בדיוק בצעדים שהוא נקט ולא בהמרות, אבל בניסיון לשלהב את ההמונים, לעשות תנועת המונים, שזה היה במאה ה-20 הדרך המהפכנית, שבה בעיקר מנהיגי הציונות הביאו איתם ממזרח אירופה וממערבה, המהפכה הצרפתית, המהפכה הקומוניסטית, אלו תנועות שקבוצות אליטיסטיות, אינטלקטואלים ואחרים, מוליכים את ההמון לאיזה עולם משיחי נפלא שיהיה אחרי זה. הדרך כמובן רצופה מהמורות ומלחמות ודם רב, מהפכות מושגות בדם וביזע, והדברים האלה ידועים, והמנהיגי הציונות שרצו לקחת דוגמה משבתאי צבי, היו מודעים לזה. אוקיי, אני רוצה להדגים את זה באמת בנושא שאני קצת רציתי להרחיב בו, אבל לא אוכל. אצטט לכם קודם כל משהו קטן מזלמן שזר. זלמן שזר, כמו עמיתו בן צבי, הרקע שלהם דומה, מזרח אירופה, פועלי ציון, סוציאליזם, ציונות, אחר כך עלייה לארץ ישראל, כל אחד בדרכו, אבל בדרך גם בדרכים שונות. בן צבי חקר, כידוע, את ארץ ישראל, את שבטי ישראל, יהודי המזרח. הכת הדנמה הייתה אחד מהנושאים האובססיביים אצלו, אבל לא המרכזי. אבל הוא תרם לנו תרומות מעניינות, גם אמרתי בתחילת דבריי, כי דאג להביא לארץ המון חומר. הוא יצא טורקי, הוא למד משפטים באיסטנבול, עם בן גוריון, עם אחרים, רבים, עשרות מארץ ישראל העות'מאנית למדו משפטים וגם דברים אחרים באיסטנבול, והיה להם אפילו ארגון סטודנטים ארץ ישראלי שם, ובזמן האחרון אפילו מצאתי שהם ניסו, ואני אומר את זה בזהירות, הם ניסו לקרב סטודנטים, אנשי דנמרק, שבתאים מוסלמים, לציונות, כדי שהאוטומנים ישתלו אותם בארץ ישראל האוטומנית כפקידים בכירים ויעזרו לציונות, כי הרי הם אחים שלנו. שזר כתב בעקבות אחים עובדים שהוא עלה למקום הפרנקיסטי, ובן צבי ראה בדנמה אחת מנדחי ישראל שאפשר להחזיר אותם ליהדות. רק היום
השבוע יצאה חוברת חדשה של העיתון אתמול ביד בן צבי, עיתון פופולרי היסטורי שאתם מכירים, ושם עדנה אסיס, אני חושב שפרופסור אסיס כבר הלך אולי, אבל איתו, כתבה באמת מאמר קצר, אני רק ראיתי אותו הבוקר, שמחתי לראות, על חקר השבתאות אצל הדנבה, שבאמת מראה איך הוא הגיע לאינפורמציות שלו, גם בעל פה וגם למסמכים. אבל שזר, שהלך, למד היסטוריה מקצועית, בן צבי היה היסטוריון חובב, כל חייו. היה איש ציבור והיסטוריון חובב, כתב הרבה, אבל הוא לא למד היסטוריה, לא היה מתודולוגית היסטוריון מקצועי. שזר למד היסטוריה אצל גדולי ההיסטוריונים הגרמניים במאה ה-20, מיינקה ומאייר, ואצל גדולי ההיסטוריונים היהודיים במאה ה-20, מראשית ימיו ברוסיה ועד אחרית ימיו בירושלים. שזר המשיך ללמוד, הלך לסמינר באוניברסיטה של גרשום שולר. הוא המשיך ורשם הרצאות, סטודנט, כבר זקן היה, עוד ממש ערב בחירתו לנשיא. אבל בצעירותו למד אצל דובנוב בפטרבורג. אחר כך הוא נסע כשליח ההסתדרות לניו יורק ב-35, אבל תאמינו לי, אני לא יודע מה הוא עסק בעסקנות, הוא הלך ללמוד היסטוריה באוניברסיטת קולומביה. מצאתי את המחברות שלו. אצל כל ההיסטוריונים היהודים באמריקה במאה ה-20, סלו ברון. הוא שמע אצלו, ואפילו כמעט קיבל דוקטורט על זה. אבל הוא תמיד כמעט עשה את הדוקטורט, הוא לא הצליח תמיד לגמור את הדברים, אבל השאיר אחריו עיזבון ספרותי, גם כתב, פרסם כמה דברים, אבל גם לא פרסם הרבה דברים. אני מקווה בקרוב לפרסם את חלק מהדברים האלה, דברים מאוד מעניינים. הוא היה חוקר שבתאות הרבה יותר רחב מבן צבי, ועלה לארץ, אבל היה עיתונאי בדבר, היה מראשי עיתון דבר, אחר כך בסוף גם העורך של דבר בשנות ה-40, אחרי מות ברל כצנלסון. והוא כתב דבר נוסף ב-1925. בערב תשעה באב של 1925, השנה הראשונה של דבר, כתב שזר מאמר מערכת. בעמוד הראשון של דבר, כל דבר היה אז 4 עמודים. זה לא עיתונים של היום, גם היום אני מתכבד ספודרה, אחרי האינטרנט. בכל אופן, הוא כתב מאמר מערכת, ערב תשעה באב, תשעה באב לא היו עיתונים. תזכרו שמחר יום ההולדת של שבתאי צבי. הוא האמין כנראה, אתה לא. אני גם לא בטוח. אנחנו, באמת התאריכים המיתולוגיים האלה של תשעה באב נולד ויום כיפור מת, הם פנטסטיים. אבל עד היום ההיסטוריונים רבים מקבלים את זה, כי אי אפשר להכחיש את זה שזה כתוב במקורות. אבל הדברים באמת מעניינים, בכל זאת זה לא פשוט. נניח תאריך לידתו עוד מתקבל, כי אדם נולד תשעה באב, לכן הוא חושב שהוא המשיח. אבל המיתו אותו אחר כך ביום כיפור, אולי כבר, כי הוא גם היה מרוחק, מי יודע אם זה היה ממש ביום כיפור, אולי על יד, אבל זה לא חשוב. זה באמת לא חשוב. המיתולוגיה יותר חזקה מהריאליה אצל בני אדם ברובם. קשה מאוד לשבור מיתוסים. גם היום אתם יודעים את זה. קשה לשבור אמונות ודעות ודברים כאלה. זה לא כל אחד מסודר. בכל אופן שזר כתב מאמר מערכת. אני רק אקרא כמה משפטים ובזה אני אסיים. אלמלא היינו בני שורש, אלמלא הייתה בשבילנו שלשלת התקופה, לא קטעי איברים מרוסקים, שכל אחד שוטט לעצמו אל הגידול אורגני, כן? ואני מדלג, לפי עדות המקורות ההיסטוריים, תמלנה השנה 300 שנה להולדתו של שבתאי צבי. מאמר מערכת של עיתון בארץ ישראל מוקדש ליום ההולדת ה-300 של שבתאי צבי, ואי לכך, אם להערכות לא הגענו, על אזכרה אנו מצווים. על אזכרת נשמתו של אותו מחולל התקווה וחללה. מאוד יפה, כן? העברית שלו הייתה נפלאה, כן? שבשעה קלה התנוססו חיים כדגל וכנחמה לכל פזורי האומה הדבויה.
של מי שהקים בקסם, תקוות המשיח, תנועה עממית בת מרחבים כאלה, שלא ידעה גולה כמותה, התגבר על הפיזור, הדביר תחתיו את טבעם של ימי הביניים בישראל, ופתח בעוז את שערי ההיסטוריה העברית החדשה, וכו' וכו' וכו', שיר תהילה לשבתאי צבי, כן, המאמין הגדול, והדליק להבות, וזה המודל בשבילם של האנשים האלה, של מה שצריך לעשות אז, בראשית המאה ה-20, בשביל להלהיב את העם היהודי, לשוב לארץ ישראל, להקים מדינה, אלו הרי הצעדים הראשונים. ולכן אני טוען, האימפקט השבתאי היה חזק מאוד, ואחר כך בספרות הארץ ישראלית, בשירה, בתיאטרון, יכולתי למנות פה, אין כמעט משורר בארץ ישראל ובמדינת ישראל עד היום, ששבתאי צבי לא מופיע אצלו באיזה שיר, או אולי ביותר. כן? ותיאטרון בשנות ה-20 וה-30 וה-50 ובשני 3 שנים בבאר שבע, העלו הצגה שבתאי צבי עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, ויש על זה, בשנות ה-80 היה בתיאטרון חיפה פולמוס פוליטי אדיר. אגודת ישראל אימה בהקפאת תקציבים על ידי ועדת הכספים, שהיא תמיד הייתה בראשה, לעיר חיפה, אם לא יורידו את ההצגה מיד. כי בהצגה יש בטקסט התרסה כלפי הקדוש ברוך הוא למעלה. ונאלצו, הצנזורה רצה להוריד קטע. ונשיא המדינה, עוד פעם נשיא המדינה, אבל הפעם נשיא שלישי, לא יצחק נבון גם, אז אני לא זה, חיים הרצוג, התערב ורצה לפשר. וזה עוד כעס גדול כמובן בחוגים של חופש הדיבור וליברליות. אנשים שוכחים, שבתאי צבי ממשיך להתסיס את החברה הישראלית גם לא רק בתקופת המנדט, גם היום, ואסיים בקריקטורה, אם כך. לפני כמה שנים, לא רבות, אתם כולם זוכרים, אנחנו עוד בתוך זה, הייתה ההתנתקות מעזה. עזה, שבתאי צבי נתן, אז רציתי לסיים את המעגל בעזה. אתם זוכרים? ובעצם ימי ההתנתקות, אני הייתי אז בשבתון, אני מודה, אבל שלחו לי מיד את הקריקטורה מעיתון הארץ של בידרמן, שבה רואים את המתנחלים, תושבי היישובים ברצועה, שמפנים אותם, שרוצים לפנות אותם, מופיע לפניהם שבתאי צבי, בציור שישנו פה בכריכה של ספרו של שולם, בהזמנה של הכנס שלכם, ושזה לקוח מהספר של קונן ההולנדי, הכומר ההולנדי, משם הציור הזה. צייר את זה כנראה צייר הולנדי לא יהודי שישב באזמיר, אני לא בטוח שהכומר עצמו, אבל הוא כותב הכומר בספרו שיצא אז. זה ציור אותנטי של שבתאי צבי וגם של נתן. שבתאי צבי עם הזוהר, נתן עם ספר יחזקאל פתוח בציור. חזון העצמות היבשות. ואני סוטה, והקריקטורה מראה את שבתאי צבי בדמות כנראה רב, בלי להזכיר שמות, הקשור לקבוצות של המתנחלים אז, והוא אומר להם, אני לא זוכר את הטקסט, אל תדאגו, אני שבתאי, הגעתי. זאת אומרת, שבתאי צבי חי וקיים במרכאות, או לא במרכאות, גם בחברה הישראלית היום, בכל מיני עניינים, בכל מיני כיוונים, ולא אמרתי הכל. תודה.